אנחנו מבקשים לעשות זה לקחת אתכם למסע אל העולמות האחרים שפותחים בפנינו הספרים, כפי שמנסח זאת שי עגנון בספרו סיפור פשוט. העולמות שמחוץ לנו, העולמות שבתוכנו, אולי בעיקר העולמות שמחברים בין החיצוני לפנימי, בין קוראי הספרים לבין כותבי. השיר הנער ביער מספר על משה הנער שהגיע לגיל 5, ובמקום ללכת לחדר ללמוד תורה, הוא ברח ליער. עדיין נכלו בעולם אין לי דבר. משל המערה מספר על אסירים כבולים בשלשלות שנמצאים בתוך מערה מתחת לפני האדמה. בן אדם כעץ שתול על מים, בן אדם כעץ שתול שורש לבקר, בן אדם כסא מול השמיים, בו בוערת קהלת אינו מאמין כדי לזכות בפרס, וגם לא כדי לנוס מעונש. קהלת מאמין נקודה. I who was lost and lonely, believing life was only a bitter tragic joke, I found with you the meaning of existence. והגננת סוניה, חיוורת וחסרת אונים. קובי, מה אכפת לך? תן להם להישאר, אתה קורא כל כך יפה. שישארו ויענו במה. בענייני אוכל, אני האימא שלך. תפתח מיד את הפה ותאכל את הקציצה הזאת. איך אוכלך? דלית על כל אורחות המחשבה שהייתי מקובע בהן עד אז. למדתי אצל נתן יונתן. בתואר ראשון וספרות, וזאת הייתה חוויה פשוט. אז אני רוצה דופן. אוקיי. רוצה עוד לתרום מילה אחת או שתיים על הספר הזה? היסטוריה במיטבה. פשוטים. פשוטים הדברים וחיים, ומותר במנגוע. ומותר לאהוב. ומותר, ומותר. הייתי אז מוכר לפרוס נפיים